אני ציירת ומאיירת. אני עובדת במגוון טכניקות, בעבודת יד, כמו צבעי שמן הקנבס, רישום הנייר, צבעי מים וכל מה שביניהם, כולל איורים דיגיטליים. איור הוא אמצעי חזותי או גרפי שמתאר את מה שכתוב בטקסט, או מוסיף משהו לטקסט, איזשהו מידע, איזשהו היבט, תוספת לסרט, בספר, כל טקסט אחר, כולל בלוג. איור מאוד מאוד מוסיף, מרים כל טקסט ובעצם מאפשר הרבה יותר עיניים ואוזניים לתוכן שלכם. אומן נותן בעצם שירות בדומה לשמן, שזה אומר איזושהי דמות שמתקשרת בין הקהל לבין עולם תוכן שמביא היוצר. האומן בעצם יוצר איזשהו שער, ממש כמו שמן של חברות קדומות, אפשר תקשורת בין אנשים החיים לבין האמיתים, או לבין האלים, או לבין רוחות קדומות של השבט, ובאופן הזה תווך בין העולמות, בין עולם המתים לעולם החיים, בין עולם הארץ לעולם השמיים, בין החומר לרוח. עבודת האומן היא מאוד מאוד דומה, האומן מתווך בין הטקסט לבין הקהל, נותן הצצה ודרך אל עבר עולם אחר שלא קיים במציאות דווקא. באופן הזה אני מאפשרת לכותב של טקסטים, של תסריטים, של בלוג, להגביר את החשיפה של התכנים שלו לקהל יותר רחב, מאחר ואיור מקפיץ לאין שיעור את רמות החשיפה של כל תוכן שהוא. איור זה ממש מתנה לכותב וממש מעשה שמיים אולטימטיבי.